שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך ליישר טקסט לימין בוורד. נכתוב טקסט לדוגמה, נשלב בו גם מילים בעברית, סימני פיסוק וגם מילים באנגלית. כרגע הטקסט מיושר לצד שמאל וגם חלק מהטקסט התבלגן בגלל הטקסט באנגלית וסימני הפיסוק. כדי ליישר לימין, נשים לב שאנחנו בכרטיסיית בית, נלך לאזור של פסקה, שם נלחץ על הכפתור כיוון טקסט מימין לשמאל. נוכל לראות שהטקסט זז לימין וגם הטקסט באנגלית השתלב בצורה נכונה. גם האישור עבר לצד ימין וגם כיוון הטקסט מימין לשמאל. נחזיר את הטקסט לשמאל ונראה אפשרות נוספת ליישר לימין באמצעות המקלדת. נלחץ על Ctrl + Shift בצד ימין של המקלדת ונראה שהטקסט מתיישר לימין. אפשר ללחוץ גם על Ctrl + R וגם זה יישר את הטקסט לימין. אם נלחץ רק על כפתור ישר לימין, נוכל לשים לב שאומנם הטקסט עובר לצד ימין, אבל עדיין הטקסט באנגלית לא משתלב טוב עם הטקסט בעברית. כדי לתקן זאת, נלחץ על כפתור כיוון טקסט מימין לשמאל. לכן כיוון טקסט מסדר את העברית, אנגלית וסימני הפיסוק, ואישור טקסט מעביר את הטקסט לשמאל או ימין או למרכז. תודה שצפיתם, להתראות בסרטון הבא.